דף היומי, תלמוד עשר ספירות. אנחנו לומדים היום בעזרת השם דף ט' בחלק א', שור מספר 9. אנחנו מתחילים בפרק ב', כאשר כל מה שלמדנו עד כה היה את המציאות של אינסוף ואת התנועה הראשונה שנקראת הצמצום. עכשיו צריכים לראות איך ממשיכים מכאן. וכיוון שבאינסוף היה האור ממלא כל המציאות, ולא היה שום מקום בבחינת אוויר ריקני וחלל, אלא היה הכל ממולא מנור אינסוף האור. ואתה, אנחנו צריכים לעשות, להיות שותפים לבריאה. השותפות של הנברא בבריאה התבטא בכך שהוא אמר, אני רוצה יותר דבקות. כתוצאה מכך הסתלק האור, אחרי כמה שלבים שלמדנו, ועכשיו אנחנו עומדים במצב של כלים דיגולים. אין אור במדרגה, יש רק רשימות מהאור שהיה. האור נמצא מקיף מחוץ למדרגה, ויש חלל. חלל הכוונה היא מקום שהוא פנוי. למדנו מה זה אומר פנוי? פנוי לתיקונים. אז עכשיו יש כלי ריק. מה הבעיה שישאר כך? שזה לא מקיים את תכלית הבריאה. היות ותכלית הבריאה היא לקבל את ההטבה. ואת זה יש טוב לזכור. יש תכלית שאדם יקבל את האור, שיהנה, שיהיה מאושר. זו התכלית של הבריאה. יחד עם זאת, יש כבר הגבלה, ואי אפשר לומר, אני רוצה ליהנות, כי ליהנות זה דבר טוב. ליהנות זה טוב בתנאי מסוים. ויש תנאי. מה התנאי? הרצון ליתר דבקות. הרצון ליתר דבקות כבר מכתיב לנו ממה מותר ליהנות וממה אסור ליהנות. ועכשיו אנחנו מתחילים ללמוד את הדרך החדשה. היום אנחנו לא נלמד את הדרך החדשה, אלא נלמד רק כללים כדי שדרכם אנחנו נחשוב על הדרך החדשה. שוב הבא נלמד מה זה הדרך החדשה שנקראת דרך הקו. אז היום אנחנו רוצים ללמוד מה זה נקרא, נחזור על אין היעדר ברוחני ונראה איך זה משוייך למה שאנחנו לומדים פה. אנחנו נראה עוד נקודה מאוד מאוד חשובה, שכל ההבחנות שאנחנו לומדים בעולמות, אין מדברים מן האור, אלא רק מהתפעלות של הכלי מהאור. התפעלות של הכלי מהאור, נצטרך להסביר מה זה, ולראות שרק מזה מדברים ולא מדבר אחר. ולמד דבר חשוב נוסף, שמצד האור הוא גם מבחינת אני הוויה לא שניתי, כמו שאנחנו אומרים על הבורא. ולכן, זו הסיבה שאין בו שום שינוי. אם כך, היות והכלים עצמם, הם עושים את כל השינויים, רק בהם אנחנו נלמד ולא באורות עצמם. וזה כבר דיברנו, שאת כל האורות אנחנו לומדים דרך התפעלות הכלי או דרך הכלי. אלה הדברים שנלמד היום. מחר אנחנו נלמד בעזרת השם מה זה קו ואיך התחיל הקו. אז אם כך, היום אנחנו מתחילים בדרך חדשה. הדרך שאומרת, בואו אני אספר לכם מה האמת, שמכאן והלאה זו מסגרת פעולת האמת שלנו. זאת התורה שלנו. מה התורה? אי אפשר להיות כמו באינסוף שקיבלנו באלונת לקבל, אלא צריכים להתחיל לקבל באלונת להשפיע. והמציאות שבה אנחנו נמצאים, לא התנועה שצריכים לעשות. המציאות שבה אנחנו נמצאים, אין לנו אור, יש חלל, אני רוצה להיות מאושר, והאור נמצא מחוץ למדרגה. עכשיו אני צריך דרך איך לייצר קשר בין האור למדרגה, לרצון שלי. לקשר הזה קוראים זיווג, שזה קשר בין הנברא לבורא. וזה רוצים ללמוד. בואו נראה בפנים, פרק ב'. מבאר, אשר מאור אין סוף ברוך הוא המשיך קו אור לעולמות, שנאצלו ונבראו במקום החלל, שנצטמצם, ובו העניינים. אז הכותרת, יש עולם, יש חלל, ממשיך קו אור. א', מאין סוף המשיך קו אחד לתוך החלל. קו אור, לא קו אחד, קו אור לתוך החלל. ב', ראש הקו נוגע באין סוף ולא בסיומו. מה זה אין סוף? מה זה סיומו? איפה יש ראש ואיפה יש בכלל סוף לקו?
ג' דרך הקו מתפשט אור אין סוף לעולמות. משהו שהקו זה מעין צינור, שדרכו עובר האור. לא צינור גשמי, אלא איזשהו סוג של צינור של דרך, של מבוא, איך מתקשרים בין התחתון לעליון. ד' כל העולמות הם במקום החלל ההוא שנצטמצם. אם רוצים לחפש איפה כל הנבראים נמצאים, בתוך החלל. היי, קודם הצמצום היה הוא שמו אחד, ואין שכל יכול להשיגו. זה כבר אמרנו, לית מחשבה תפיסה בכלל וכלל. מה כן אפשר להשיג? זה נראה. אם כאן המבוא שלנו, ההתקשרות שלנו לעליון, כמו שאומר, בג' דרך הקו מתפשט אור אין סוף לעולמות. לא דרך תחושת הבטן, לא דרך אינטואיציה מיוחדת, אלא דרך קו. ולכן חייב להבין מה הקו הזה, אם אני רוצה קשר. אגב, כך נראה שגם קשר בין בני אדם קורה באותו אופן. קשר בין איש לאישה, קשר בין חברים. כל הקשרים בעולמות עוברים דרך מציאות של קו, ולא בדרך של לקיחה בשתלטנות מהעליון לתחתון, מהחזק לחלש וכן הלאה. זו לא דרך האמת. כותרת של א', מין אינסוף המשיך קו אור לתוך החלל. והנה אחר הצמצום הנעל, אשר אז נשאר מקום החלל ואוויר פנוי ורקני באמצע אור אינסוף ממש כנעל. דיינו מקום הבחינה ד', מקום הבינה, הבחינה ד' ורק ג' בחינות נשארו פניות לתיקונים. למה? כי בחינה ד' זה הפרטיות. ואמר לבחינה ד' שאי אפשר לקבל בה, כי מקבל מהמת לקבל. אבל ג' הבחינות שהסתלקו, הם לא הסתלקו מחמת עצמם. הם לא הסתלקו בגלל שהם מקבלות בעל מנת לקבל. הם הסתלקו כי הם קצת נוהג ברוחני. אז לא נשאר אור חסדים, מה שכותב פה נשאר מקום החלל ואוויר פנוי, כי למדנו את המושג אוויר פנוי, או אוויר עקני, כאור חסדים בלי חוכמה. אלא צריך לומר שאפילו אור חסדים לא נשאר, אבל רצון לאור חסדים נשאר. שזה נקרא רצון להשפיע. הנה כבר היה מקום, בגלל שנשאר מקום ריקני, שיוכלו להיות שם הנאצלים והנבראים והיצורים והנעשים. רוצה לומר שהתחתון יהיה מרגיש עצמו. אם לא הייתה הסתלקות, לא היה כלי, התחתון לא היה מרגיש את עצמו, לא היה שותף, הוא היה כמו עובר. עובר אין לו עדיין שם. לכן, מה זה נקרא שנעשה מקום שיוכלו להיות שם הנאצלים? הרי היו נאצלים כבר לפני כן. הרי במלכות אין סוף קיים הכל. אין חומר חדש שנוצר. אלא מה? שלא היה להם מקום, הכוונה שלא הייתה להם מבחינה עצמית. עכשיו, יש אפשרות, בגלל שנוצרה מציאות כזאת, של אפשרות שיהיה כלי בלי אור, שזה לא היה באין סוף, אז יש מציאות שיהיה הרגש עצמי. זאת אומרת, אם לוקחים לנו את האור, מאיזה בחינה, אז אני יכול להרגיש את הרצון בלי האור, את הבריאה בלי בורא. מה זה נותן? זה נותן שהבריאה שמרגישה את עצמה, תוכל מתוך עצמה לבוא לקשר עם הבורא. מה שכתוב נאצלים, נבראים יצורים ונעשים, זה כנגד עולמות אצילות נאצלים. נבראים בריאה, יצורים עולם יצירה, ונעשים עולם עשייה. מה זה כל עולם? זה נראה בהמשך. ואז, המשיך מין אור אינסוף, קו אחד ישר. מה זה קו אחד ישר? קו נקרא סוג של הערה. כשאנחנו אומרים המשיך קו, אז השאלה מי המשיך? האם העליון בא ונתן אור, או התחתון משך? התשובה היא שהעליון תמיד מתפשט. רק השאלה איך הוא מתפשט. לפי הרצון של התחתון, ככה העליון מתפשט. טבע האור תמיד להתפשט. רק אומר, ישר מן אור העגול שלו. האור שנקרא אור עגול, נקרא אור שלם. למה? כי הכלי, דעיגולים, נקרא כלי שלם. אין בו מעלה מטה, אין ימין ושמאל, הוא לא עושה חשבון של עליון ותחתון, נותן הכל.
מהעליון לא נותנים חצי מדרגה. מהעליון נותנים מדרגה שלמה. אבל מה שהוא אומר שהוא נותן קו אחד, כי כך נמשך האור. כי הכלי, כשאמר אני רוצה את האור, כשמשך אותו שוב, מה הוא אמר? תן לי את האור בצורה של קו. אין פה מספיק פירוט. בעזרת השם אנחנו נרחיב על זה בחלק ב'. אני רק רוצה להגיד לכם שתזכרו זה, לא נרחיב בזה עכשיו, שיש פה עוד שלב. אחרי שהיו כלים דיגולים, האור נמשך לכלים דיגולים. והכלים דיגולים, על ידי החוק, דחו את האור, כי היה חוק שלו לקבל. ואחר כך עוד פעם נמשך האור בצורה של קו. רק תזכרו זה, בינתיים פה לומדים באופן יותר פשוט. אז הוא בא מלמעלה למטה. מה זה מלמעלה למטה? משהו שיש כבר עליון ויש תחתון. יש כבר הבחנות, כי אם יש קו ולא עיגול, אז בקו אני יכול לראות מעלה מטה. ימין ושמאל, אם הוא קו לרוח, אבל אני יכול לראות ימין ושמאל. אם הוא קו שיורד ממעלה למטה, אני יכול לראות עליון ותחתון. בעיגול לא יכולתי לראות זה עליון ותחתון. הוא משתלשל ויורד תוך החלל האור. מי יורד? האור יורד? האור אין בו שינוי, איך האור יורד? אלא הכל מה שמדובר מהאור, לא מדברים מהאור עצמו, אלא מהתפעלות הכלי מהאור. משהו שיש התפעלות יותר חזקה, התפעלות יותר חלשה, התפעלות יותר עליונה, יותר זקה, התפעלות יותר רבה, שנקראת יותר תחתונה. אנחנו נרחיב את הדיבור למטה, רק לפני שמתחילים בכלל ללמוד, רוצה קודם כל להזכיר לנו ולהטמיע בנו את החוקים שדרכם צריך ללמוד. אז מה שכתוב למעלה, אחר הצמצום אשר נשאר מקום חלל ואוויר פנוי וריקנו. אומר באות א', באור פנימי בטור א'. אל תתאה לחשוב שמפת צמצום האור מהנקודה האמצעית היה איזה שינוי. איזה שינוי באינסוף חז ושלום. למה? הרי אמרת לי שאינסוף יצטמצם. למה אתה אומר שאינסוף שינוי? למה? כי אין העדר ברוחני. אין העדר בתמורה ברוחניות. משמע? מה שיש את הבחינה של עולם הצמצום ואחר כך עולם העיגולים, אין זה אומר שהאינסוף לא נשאר קיים כאינסוף. ואין צורך לומר במקום הגבוה הזה, אלא עניין הצמצום האמור נעשה למהות חדשה ונוספת על אינסוף ברוך הוא. אפשר לראות את זה באבא שיולד ילד. האבא לא נסתר בזה שהוא ילד ילד. זה כמו תולדה חדשה. המציאות הזאת שנולדה עכשיו, שנקראת עולם הצמצום, זה לא מבטל את מה שהיה אינסוף. בעולם הגשמי אנחנו רגילים. אם היה לי למשל בריכה עם מים, והוצאתי את המים מהבריכה, מה נשאר לי? בריכה מרוקנת ממים. אומר, כך לא קרה פה ככה. ברגע שהייתה לי בריכה מלאה במים, והוצאתי את המים מהבריכה, אז יש לי בריכה מלאה במים, ועכשיו בריכה בלי מים. למה? כי אין עדר ברוחני. מה שהיה קודם נשאר, לא נעלם. ויש דבר חדש. צריכים לחשוב ככה ברוחניות. איזה משל נתנו על אין עדר תמורה ברוחני? אין עדר ותמורה נוהג ברוחני. למשל נתנו דוגמה שאם אדם נותן הבנה או ידיעה או הרגשה לאדם אחר, לא צריכה להיעלם ממנו הרגשה. כך זה נוהג בדברים הרוחניים. באופן שהאינסוף ברוך הוא נשאר בכל אחדותו הפשוטה, כמו שהיה מטרם הצמצום. בסוד הוא שמו אחד. ודבר הצמצום הנעשה על הנקודה האמצעית, מה שלמדנו, אשר צמצם את עצמו בנקודה האמצעית אשר באמצע ממש, שאמרנו שזו בחינה ד', מובן ליציאת עולם חדש. שמשם נסתלק האור, ונשאר מקום חלל ורק, על דרך שנתבררו לאל. מה קרה עם המקום הקודם? נשאר. לא נסתלק. אז יש לנו עכשיו שתי מציאות. מציאות אחת של אינסוף ממולא בכל האור, ומציאות אחת של כלי, כלים דיגולים, שהם מרוקנים מאור, והאור רק מאיר עליהם כמקיף. ונשאר מקום החלל האור. נעצלו כל העולמות כולם, כמו שהדבר לפנינו. אז בינתיים למדנו את הכלל הראשון. אם כך, כאשר אדם חושב בצורה רוחנית, הוא חייב שמחשבתו תהיה שונה מהתפיסה הגשמית. היות והטבע הרגיל שלנו,
שנוהג בנו על פי החושים, שאנחנו תופסים אותם בגדרי זמן ומקום, גשמים כפי שאנחנו רואים בעולמנו זה, אז המחשבה שלנו ניזונת מהם. אבל יש לדעת שבאדם ישנה מחשבה רוחנית שהיא מעבר לזמן ומקום, והוא יכול להזין את המחשבה הזאת. אחת הדרכים להזין את המחשבה הזאת, זה קודם כל להטמיע בנו את האמונה ואת ההבנה שקיימת כזאת הבנה, שקיימת כזאת צורת מחשבה. ואם אנחנו לאט לאט נבין שקיימת כזאת צורת מחשבה, אז ונסכים לה, אז זה לא מספיק שנאמין. אנחנו נוכל להתחיל לחשוב ככה. להאמין בדבר, צריכים גם, או לחשוב את הדבר לא מספיק, צריך להאמין למחשבה הזאת. אם אני מאמין למחשבה שלי, אז המחשבה הזאת יכולה להיות נטועה בי. ולכן המחשבה הרוחנית של האדם היא חייבת להיות נטועה בתוכו, נטועה בתוכו גם כאמונה. ואומר לנו פה שהמחשבה האמונית אומרת, המחשבה הרוחנית אומרת, אין עדר ברוחני. זאת אומרת, הייתה מציאות של מלכות אינסוף שבחרה ביתר דבקות. לאחר מלכות אינסוף שבחרה ביתר דבקות, נעשה עולם הצמצום. עולם הצמצום נשאר. אותו דבר צריכים לחשוב בדברים הנפשיים. עכשיו, אם אנחנו מאמינים שאנחנו אנשים רוחניים, שהאדם הוא לא גשם, הוא לא גשמיות, אז הוא חייב גם לחשוב שהוא יכול להזין את עצמו, ואם הוא נותן מעצמו משהו גשמי, הוא לא מפסיד כלום. למה? כי אם הוא בונה את האני האמיתי שלו, שהוא אני רוחני, אי אפשר לקחת לו כלום. או דבר רוחני אי אפשר לקחת לך. אנחנו הרבה פעמים מפוחדים מכך שאין לנו מספיק רכוש. אבל הפחד האמיתי צריך להיות שאין לנו דברים רוחניים. כי את זה אי אפשר לקחת, כי אין עדר ברוחני. אם יש לך את זה, זה יכול להיסתר ממך. יכול שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שתראה את זה, כדי שתוכל להמשיך לעבוד. אבל אם זכית במשהו רוחני, לא ייתכן שיקחו את זה ממך. וזה נקרא נהדר ברוחני, ויש לזה הרבה מאוד השלכות של מחשבה, ואמונה ודרך חיים. אם כך לענייננו, לאחר שלמדנו שאחר הצמצום נעשה עולם העיגולים, שהאור הוא רק אור מקיף, והכלים העיגולים כלים רקניים מאור, עדיין מלכות אין סוף, מלאה באור, בסוד הוא שמו אחד, עדיין קיים. אז קיים גם המציאות הזאת, וגם המציאות החדשה. אנחנו תמיד חושבים, או בדרך כלל לא תמיד, חושבים מהמציאות החדשה שנוצרה. ולכן אנחנו חושבים עכשיו דרך המציאות של כלים דיגולים ריקניים מאור, ועכשיו בא ומתפשט אור לכלים הללו. לקבל את האור הזה הם לא יכולים. למה? כי יש חוק. חוק שאומר שאסור לקבל את האור. למה? כי הרצון בעיגולים הוא בעל מנת לקבל. אם הם רוצים לקבל את האור, צריכים לעשות משהו חדש. פטנט חדש. בצורה שקיבלו קודם כבר אי אפשר. מה הפטנט החדש? לא למדנו, נלמד בהמשך. עוד ב', למעלה כתוב, ואז המשיך מן אור אינסוף קו אחד ישר. אומר למטה, אין להבין עניין פעולה זו כמשמעותה השטחית, על דרך פעולה אנושית. שמתחילה, פעל כך, ואחר כך פעל בדרך אחרת ונסתלק מפעולה ראשונה. כי אין לך הגשמה גדולה מזו. למה? אם הבורא יתברך פעל פעם משהו, הוא אף פעם לא מפסיק את פעולתו, את מה שהוא פעל. למה? הרי הבורא יתברך, אנחנו אומרים שיש השגחה, ויש השגחה פרטית. אז אם אנחנו אומרים, אני הוויה לא שניתי, דהיינו, שהוא יתברך אינו בעל מקרה ושינוי חס ושלום. אז אם הבורא יתברך לא בעל מקרה ושינוי, איך יכול להיות שיש השגחה פרטית? איך יכול להיות שאם אני עושה דבר לא בסדר, אז הוא עושה לי ככה, ואם אני עושה דבר בסדר, אז הוא נותן לי דברים טובים. הרי הוא לא בעל מקרה ושינוי. אם הוא לא בעל מקרה ושינוי, הוא סטטי. אז אין השגחה לכאורה. אז התשובה היא, שכל המחשבה שלנו על השגחה או אי השגחה, היא רק דרך הכלים. והבורא פועל כלפינו דרך כלים, דרך לבושי מוחין. מצד האור אין שינוי. אבל אנחנו ממילא לא תופסים את האור לבד. ממילא התפיסה שלנו זה את האור דרך לבושים, ואנחנו תופסים אותו דרך הרצון שלנו. ואת הרצון שלנו הבורא יתברך משנה. את לבושי המוחין הוא משנה. לא את האור. האור נשאר קבוע. אז פה יש יסוד מאוד מאוד חשוב. ולזכור אותו. לא רק על הבורא נאמר, אני הבעיה לא שניתי, גם על האור המתפשט מהבורא
גם נאמר אני הוויה לא שניתי. לזכור, חלק א', פרק ב', אור פנימי, אות ב'. אנחנו נחזור לזה הרבה פעמים בתעס. במיוחד בחלקים הראשונים, עד שהדבר הזה יישב כמו קופסה. אז אמרנו אם כך, אני הוויה לא שניתי, ואף על פי שאין המדובר בעצמותו יתברך, אז היינו יכולים לחשוב אולי שעל עצמותו נאמר אני הוויה לא שניתי, אבל על האור לא נאמר כך. אומר לו, גם האור, גם עליו נאמר אני הוויה לא שניתי, אלא רק באור מתפשט ממנו מכל מקום, כיוון שאין שינוי מקרה, הוא תנועה בעצמותו יתברך, אלא שהוא בעל מנוחה בהחלט, נמצא שמתחייב להיות כך גם באורו המתפשט ממנו, כל כמה שלא הגיע לבחינת נאצל. דהיינו, יש את המצב של האור בעצמותו, יש את המצב שהאור שמתפשט לנאצל, ויש את המצב שהנאצל מקבל את האור. אנחנו לא מדברים לא על הבורא, לא על המעציל, ולא על האור המתפשט ממנו, כי בו אין לנו תפיסה. מבחינתנו, כמה אור המתפשט הוא בבחינת אני הוויה לא שניתי. הדבר היחיד שאנחנו יכולים לדבר ממנו, הוא רק ממה שאנחנו מקבלים מהאור. לא מהאור עצמו. גם כשאנחנו מדברים על הבורא יתברך, אנחנו לא מדברים על עצמותו, כי אין לנו שום הגה ושיג בעצמותו. כל מה שאנחנו יכולים לדבר, זה רק מהתפיסה שלנו אותו. דהיינו, כל כמה שלא הגיע לבחינת התלבשות בכלים, רק אז יצא מכלל עצמותו יתברך לבחינת הנאצל המחודש והמקבל ממנו. זאת אומרת, כל זמן שהנאצל הוא קיבל אותו מבחינתנו, הוא מחוץ לנו. אם הוא מחוץ לנו זה אור, פשוט. אין תפיסה. וכבר ביארנו שכל החידוש הזה שאנחנו מדברים, שלמשל היה צמצום ומגיע אור חדש ויש לי התפעלות כזו או אחרת, שורה בעיקר על הכלי של הנאצל. דהיינו, על בחינת הרצון לקבל שישנו בנאצל ולא באור עצמו. שהרצון הזה, אף על פי שהוא רוחני, מכל מקום הוא ודאי חידוש צורה, והוא מקרה, כי אינו נוהג בהכרח בעצמתו יתברך. מה שאין כן באור שנתלבש בו, שהוא אינו מחודש. שהרי נמשך נמשך מעצמותו יתברך בבחינת יש מיני יש. אז כך, אנחנו רואים שיש שתי צורות של המשכה מהבורא יתברך, מעצמותו. יש המשכה של יש מיש, ויש המשכה של יש מאי. המשכה של יש מיש היא צורת המשכה של האור, והמשכה של יש מאי היא צורת המשכה של הכלי. לא לומר בשום אופן שהאור הוא יש מיש, אלא זה רק צורה של התפשטות, של המשכה. יש מיש זה אומר שהיה הדבר, וגם עכשיו הוא ישנו. יש מיש זאת אומרת שלא היה, ופתאום יש. הרצון לקבל לא היה בה מעציל, ופתאום יש. זה נקרא חידוש, זה נקרא בורא חושך. יש מי יש, זה אומר שהיה אור, וגם עכשיו יש אור. יוצר אור, זה נקרא יצירה. גם בתוך הכלים עצמם, בתוך הרצון לקבל, מאה שכבר יש אותו, יש מאין, אז גם בו יש יצירה. אז יש יצירה גם בחומרים, ויש יצירה גם באור. מה זה יוצר? אם כך, שהיה הדבר, וממנו אני יכול לעשות עוד דברים. אבל הוא נשאר. לכן זה נקרא יוצר אור, כי האור כבר היה. אבל בורא חושך, היות והחושך, הוא בריאה חדשה. הוא לא נמצא בבורא החושך, והוא נברא. לכן כשאנחנו אומרים בחנוכה, למשל, באנו חושך לגרש. אפשר לגרש את החושך? אי אפשר לגרש את החושך. אפשר לגרש את הרגשת החושך. הרגשת הרצון לקבל שעומד בפני עצמו נקראת חושך. אבל הרי הבורא ברא את החושך. אי אפשר שלא יהיה חושך. מה כן אפשר לעשות? שהחושך ישמש לאור, אז הוא לא יהיה חשוך. אז אני ארגיש דרכו את האור. ומכל מקום, עניין הפעלת האור העליון במידת הכלי, דהיינו מבחינת מה שהכלי מתפעל, הוא מקבל מהאור העליון, הוא נופל עליו גם כן מבחינת חידוש. אז על מה נופל חידוש? רק על הכלי. הוא מקרה בהכרח, כמובן. ומכאן יוצאת לנו מסקנה נפלאה בחוכמה ובחיים בכלל. ותדע, שכל החידושים והשתלשלות המדרגות הנעל, הנה הם העוסקים רק בערך התפעלותו של הכלי וקבלתו מהאור העליון. כי זה לבד מקבל השינויים והריבויים. אם כל התעס היינו לומדים רק בשביל המשפט הזה,
היה כדאי ללמוד 100 שנה. למה כל כך? כל העולם שלנו בנוי על מה יקרה בחוץ. ופה אומר לך, הכל תלוי בהתפעלות שלך. הכל תלוי בסוגי ההתפעלות שלך, זה מה שמשתנה. אם אתה לא מתפעל, למשל, מהתורה הקדושה, אתה אומר, זה לא עושה לי את זה, אני לא מרגיש עם זה טוב. אז תעשה שתרגיש עם זה טוב. כי התורה היא טובה מצד עצמה. אם אתה תעשה את עצמך עם רצון כזה או אחר, שתוכל להתפעל מהדבר, תוכל להתפעל. אם אתה יודע שאת חברך אתה צריך לאהוב, כי הוא יהודי, ואתה אומר, אבל אני לא אוהב אותו, תשנה את הרצון שלך, תאהב אותו. זה תלוי בהתפעלות שלך ממנו. אם אתה תוכל להתפעל ממנו, אז אתה תוכל לשנות את עצמך. לכן, גם כל מה שמדברים מהעולמות, לא מדברים מהמציאות מצד עצמה. לא מדברים מהאור. מה מדברים? מה ההתפעלויות. התפעלות זה הרגשה. בעצם מדברים מעולם הרגשות. ולכן יש חשיבות גדולה למה אנחנו מרגישים בחיים. זה לא הכל טכנוקרטיה. זה מה אני מרגיש. ומה אני מרגיש תלוי באיפה אני מצוי. ולכן, אם אני מאמין, וקיבלתי על עצמי אמונה שאני צריך לאהוב את הבורא, אז בשכל הבנתי את זה. מה אני צריך עכשיו לעשות? להביא את המקום ההרגשה שלי, את ההתפעלות שלי למקום הזה. ולכן לא מספיק דע את עצמך. אלא מה צריך? הווה עצמך לאמונתך. את העצמי שלך, שמרגיש באופן כזה, אתה צריך להביא אותו למקום של התפעלות אמיתית. כי כל השינויים הם בהתפעלויות שלך. ואין לך, לא, זה לא תירוץ, אבל זה לא מהנה אותי. אז תעשה שיענה אותך. הרגש הוא דבר גמיש. כי הרגש הוא תוצאה של מילוי אור ברצון. תשנה את הרצון, הרצון נתון לשינוי. כי הרי אתה צריך את כוח המצייר כדי לשנות את הרצון. מי הוא גיבור? הכובש את יצרו, את הכוח המצייר שלו, שיכול לצייר את המציאות בצורה כזו, שיוכל להתקשר לבורא יתברך. זה הכובש את יצרו. לא שנולדתי ככה. יש בן אדם, אומר, נולדתי מהול, לא, אני גדול. אתה לא גדול בשום אופן. כל הגדולה של האדם, היכולת שלו להיות מצייר נכון את האמת. לצייר נכון את הרצון שלו. ולכן, הדרך הזאת שבן אדם יודע מעכשיו, שהכל תלוי במה אני ארצה, והרצון שלי הוא דבר גמיש, אז כל העבודה היא לא, הוא עשה לי, הוא פעל לי, ההורים שלי לא נתנו לי, דוד שלי לא היה בסדר, סבתא של דודה שלי לא בסדר. אי אפשר להסתכל כך יותר. אפילו לא לומר, הקדוש ברוך הוא לא בסדר, או הרב שלי לא בסדר, או החברים שלי לא בסדר, אין יותר. אתה מסתכל על המראה, אל תנקה את המראה, תנקה את עצמך. דיינו, הכל תלוי עכשיו בשינוי הרצון שלך. ולכן שמה כל הפעולה שלנו, במקום הרצון. אומנם, שימו לב, זה רק הקדמות כדי להבין את כל עניין הקו. אז בינתיים אמרנו מספר דברים. א', אין העדר ותמורה נוהג ברוחני. היה אין סוף, נהיה צמצום, יש גם אין סוף וגם צמצום. אין העדר אני הוויה לא שניתי, גם באור יש בחינת אני הוויה לא שניתי, באור המתפשט ולא רק בעצמותו. דבר שלישי, כל החידושים הוא רק בהתפעלות הכלי ולא באור עצמו. אלה שלושת הדברים שלמדנו עד כה, והם הבסיס להבנת תהליכים. בגלל שהפעם למדנו את התהליך הראשון, אז מיד מביא לנו בעל הסולם. זה צוקל את הגימל הבחינות הללו, שאותם צריך לזכור. אומנם האור שהוא לעצמו, אומר את זה שוב להדגשה, נמצא תמיד בבחינת המנוחה המוחלטת. מה זה נקרא מנוחה ומה זה תנועה? התנועה היא חידוש צורה. מעבר מצורה אחת לצורה אחרת זה תנועה. צורה נפשית אחת לתנועה אחרת. אתה יכול לשבת במקום וכל הזמן להיות בתנועה פנימית. כי התנועה לא מדובר על תנועה חיצונית. תנועה מדובר, אנחנו נלמד את זה בהסתכלות פנימית יותר בעריכות, אבל תנועה היא השינוי צורה שאתה עושה. באור אין שינוי צורה. לכן באור אין תנועה. זה נקרא מנוחה. ויותו מתפשט מעצמותו להתברך. ואבן זה היטב ותזכור זה בהמשך, כל הלימוד בחוכמה הזאת, בכל מילה ומילה ממש. אז שלושה דברים למדנו, שהם בסיס ללימוד כל התורה. ולפי המבואר, תבין היטב, שואל, אם אין שינוי באור והבורא, מי שואל את זה? מי? אתה. מרדכי שואל.
אם אין שינוי באור, והבורא כולו אור, לא אמרתי שהבורא הוא כולו אור, אז אם אין שינוי באור, אני מוחק לך חלק מהשאלה. להגיד שהוא פועל דרך הכלים, לא לוקח את הבחירה מהאדם. מה? האם הבורא לוקח, מה אתה שואל, אם הוא לוקח את הבחירה מהאדם? בבורא אין שינוי. רק בכלים. הבורא, אחרי, מצד אחד אנחנו אומרים שאני הוויה לא שניתי. מצד אחד אנחנו אומרים שיש השגחה פרטית אפילו. וכל דבר שקורה מושגח מהבורא. אז איך יכול להיות שמצד אחד אני אבל היה לו שניתי שהבורא הוא דבר קבוע ומצד שני יש שינויים? התשובה היא, באור אין שינויים. בבורא אבל יש גם את התנועה שנקראת יש מאין. בתנועה הזאת של יש מאין יש שינויים. באור אין שינויים. יש שתי סוגי התפעלויות מהבורא. הוא מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. כל יום ויום בורא, כל רגע ורגע בורא, כל הזמן הוא בורא. זה לא ברא פעם ולא בורא עוד. ולפי המבואר תבין היטב כי האור העליון אינו פוסק מלהאיר לנאצלים אפילו לרגע. ואינו נופל חס ושלום תחת המקרה והחידוש. למה היינו יכולים לחשוב כך? כי אם מלכות אינסוף בחרה ביתר דבקות, וכתוצאה מזה צמצמה את הרצון לקבל וסילקה את האור. ואומרת אני לא רוצה לקבל את האור, אז אולי האור לא יגיע. אומר לא, האור מתפשט. אתה תשים אור, הוא לא בודק מי זה, רשע, צדיק, גדול, קטן, האור מתפשט. אלא שהוא במצב המנוחה המוחלטת. בכל עניין הצמצום והסתלקות האור, המורים כאן, אינם אמורים אלא רק בערך התפעלותו וקבלתו של הכלי. האור מתפשט, וזה שאני אומר שיש צמצום, זה הכלי מצומצם. לא האור צמצם את עצמו. הכלי צמצם את עצמו מלקבל. זה הבדל גדול מאוד. דהיינו הנקודה האמצעית, שהיא נקראת המקבל במנת לקבל. פירוש. אף על פי שהאור העליון לא פסק מלהאיר, מכל מקום הכלי לא קיבל אתה כלום מהערתו. למה? משום שמייתה את עצמה, המלכות, דהיינו שמיית, עברנו לעמוד י' את הרצון לקבל שבה. ואם ירצה לדייק נאמר, את צורת הרצון לקבל. דהיינו שלא לקבל בבחינה ד' שהיא נקודה אמצעית ממש. שלא לקבל במקבל בעלמנת לקבל. אלא רק בג' הבחינות הקודמות הנמצאות בה. שהם ג' הבחינות כנגד חוכמה, בינה ותפארת, שבהם מותר לקבל. שהרצון לקבל קלוש בהם. כי עוד לא הגיע לבחינה ד' שיהיה רצון לקבל הגדול. איזה רצון יש למשל בחוכמה? רצון לקבל על ההכרח. בבינה, יש רצון להשפיע. בזעיר אנפין, לקבל רק על ההכרח. אז הרצון לקבל שם הוא קלוש. רק בבחינה ד' יש את ההשתוקקות המלאה. ממנה הסתלק האור. והרצון להשפיע שולט שם יותר. בג' בחינות הרצון להשפיע שולט יותר. באופן שהאור העליון לא נתפעל כלל מן הצמצום, ולא שינה דרכו חס ושלום, הוא ממשיך להתפשט לנאצל, אלא ממש כמו שמאיר בעין סוף ברוך הוא. כן מאיר גם בעת הצמצום, ולאחר הצמצום, ואפילו עכשיו. האור מאיר, הבורא נותן את האור. לכן על זה למדנו בתפילה, שהאדם צועק ומבקש מהבורא שייתן לו. אסור לבקש מהבורא שייתן לך. הרי כתוב, שונא מתנות יחיה. לעומת זאת התפילה מלאה בבקשות. איך אני יכול מצד אחד לומר שאי אפשר לבקש, מצד שני התפילה מלאה בבקשות. הרי יותר ממה שאתה רוצה לקבל, הבורא רוצה לתת לך. אז איך אתה מבקש מהבורא כל הזמן? הוא רוצה לתת לך. נו, אז שייתן. אבל אם הוא ייתן לך, זה יהיה לך לא טוב. אתה צריך להכין כלי ראוי. אבל אם אתה תבקש בצורה נכונה, הוא יהיה מותר לבקש. איך? דרך קו, שזה נלמד בשיעור הבא. לכן, האור מאיר, בעת הצמצום ולאחר הצמצום ובכל העולמות כולם, ואפילו בעולם עשייה, בלי שום הפסק אפילו לרגע. אלא, וזו מסקנה, הכלים בעצמם עושים את כל השינויים הללו, כי אינם מקבלים אלא לפי מידתם, דהיינו מידת הרצון לקבל שבהם כמבואר. בזה סיימנו את הדף היום, אבל נסכם אותו.
באות א' למדנו שאין העדר ותמורה נוהג ברוחני. בעצם מה שרצינו ללמוד היום, נחזור מההתחלה, מה שרצינו ללמוד היום זה מה קורה לאחר שהצטמצם הרצון לקבל, הסתלק האור ונשארנו עם כלים דעיגולים. אז זו המציאות שלנו, מה עושים עכשיו? אומר, מה שעושים זה מושכים את האור בצורה של קו. מה זה אומר? אומר רק רגע. לפני שאני אסביר לך מה זה אומר, אני מבקש שתלמד ותזכור שיש לנו כללים ללמוד את הלימוד הרוחני, את השינויים שנעשים בעולמות הרוחניים. א' הוא אומר תלמד שאין העדר ותמורה נוהג ברוחני. דבר שני תלמד שגם האור כמו עצמותו הוא בבחינת אני הוויה לא שניתי. ודבר שלישי שכל החידושים, כל החידושים והשינויים שיש בעולמות זה מצד התפעלות הכלי. זה אם כך, ג' הדברים האלה מכריחים אותנו להתחיל תמיד לחשוב מצד שינוי הרצון, שינוי הכלי ולא שינוי האור. וכל האורות שאנחנו מדברים עליהם, אור חסדים, אור חוכמה, אור חיה, אור נשמה, לא מדובר מהאור. מדובר רק מסוג התפעלות הכלי, ולכן גם כל השינויים, וכל העבודה, וכל התורה ומצוות, וכל ההלכות, לא באו אלא לשנות את הרצון שלך. לא לגרום לבורא כן לתת לך את האור או לא לתת לך את האור. אלא כל מה שהם התבקשו, כל מה שאתה מתבקש לעשות דרך תורה ומצוות, זה לשנות את הרצון, ויותר מכך את צורת הרצון. ורק שינוי צורת הרצון היא העבודה שלנו בעולם. כך שכל התורה המצוות מתבססים רק על הלכה אחת. אחת ויחידה. תשנה את הצורה מי בעל מנת לקבל, לבעל מנת להשפיע. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מהי המציאות שהתהוותה לאחר הצמצום? ובאיזה מצב נמצא אינסוף? שאלה שנייה, מה הם ג' הכללים הנצרכים ללימוד רוחני? שאלה שלישית, מי הוא העושה את השינויים ומה זה אומר מבחינת עבודת האדם את בוראו? עד כאן היום, תודה רבה.